כן, תראה, דובי, היחיד שיכול להוציא שפן מהגובה בשלב זה... כן, רק נאמר, סליחה שאני מפריע לך, הנה נעשה ניסיון הראשון לחלץ אותו, יכול להיות שאנחנו בסוף הסיפור הזה. נסמן, אנחנו עושים את זה סביב המותניים. ניסן, אנחנו איתך? הוא כרגע מסמן לו, המחלץ, לשים את הגלגל סביב המותניים, להכניס את הידיים פנימה כדי שיחוז אותו חזק, ואז המחלצים ימשיכו אותו, הם גם בעצמם קשורים. מה שבסופו של דבר נקווה שיביא לחילוצו המלא של הבחור. הוא במצב טוב, אתה גם מתרשם ככה? נראה לי ערני לגמרי ופעיל. נראה לי שהם שולטים במצב, אני רואה שהם שולטים במצב. הם די קרובים אליו, ואני מאמין שהם תוך דקות ספורות הם מוציאים אותו מהמים. הוא ייאלץ להתרטב. כן, לא יהיה מנוס. רק שייקח את הניירות של הביטוח כשהוא יוצא. כן. אוקיי, הנה הדרמה הזאת. והוא צועד. ויש לנו מגע בין המחלץ למחולה. סוף טוב, הכל טוב, אני מקווה. יפה. הנה לא מגבת. אוקיי, ניסן להט, צלמנו המסור, במזג האוויר הסוער הזה, מעביר את תמונות החילוץ של הבחור שהיה תקוע בערך 45 דקות, אם לא שעה, על גג המכונית שלו, בעמק הארזים, מתחת לכניסה לירושלים.